בעזרת נוסחת השורשים נוכל לפתור כל משוואה ריבועית. באמת? את מתכוונת לומר שפתרנו את כל הבעיות ושלא ניצבים לפנינו עוד אתגרים? את חושבת שעדיין לא? ייתכן שאנו מסתמכים על נוסחה פשוטה מדי, וכך איננו שמים לב לכמה מן המורכבויות של המשוואות הריבועיות. נוסחה פשוטה? כבר הספקת לשנן אותה? עתה כשבידינו הנוסחה הריבועית, נוכל לפתור בקלות את מרבית המשוואות הריבועיות. ראינו שלכל משוואה ריבועית מתאימה פרבולה, כשמסרטטים את הגרף של הפונקציה שלה. כשבחנו את הגרף של פונקציה ריבועית נתונה לאחר שפתרנו אותה, ראינו שהעקומה חותכת את ציר ה-x בשתי נקודות. כמו כן ראינו ששתי נקודות אלה הן שני שורשי המשוואה. לכל המשוואות הריבועיות שבהן טיפלנו עד כה יש שני שורשים. אך מה קורה כאשר הפרבולה ממוקמת כאן? או כאן? מה הם שני השורשים במקרים אלה? התשובה על שאלה זו תמונה בחלק מסוים של המשוואה הריבועית, בביטוי שמתחת לסימן השורש הריבועי. כפי שנראה, ערכו של ביטוי זה הוא המפתח לאפיונה של הפרבולה. הוא זה הקובע אם זו פרבולה שיש לה נקודת מגע עם ציר ה-x או שאין לה נקודת מגע כזו. ביטוי זה נקרא דיסקרימיננטה. נראה כיצד מורה הדיסקרימיננטה על מיקום הפרבולה. תחילה ניישם את הנוסחה הכללית למציאת השורשים על המשוואה שלפנינו. a שווה 2, b שווה 3 ו-c שווה מינוס 5. כאן נתבונן בדיסקרימיננטה. b בריבוע שווה 9, והמכפלה 4ac שווה מינוס 40. 9 פחות מינוס 40 שווה 49. הדיסקרימיננטה היא אפוא 49. מה אומר לנו הדבר על שורשי המשוואה? כפי שראינו קודם לכן, למשוואה הריבועית הנתונה יש שני שורשים. השורש החיובי והשורש השלילי. המכנה הוא 4, והשורש הריבועי של 49 הוא 7. נפשט את הביטוי ונקבל את שני השורשים. נראה כי בכל מקרה נקבל שני שורשים, זאת בשל סימן הפלוס מינוס. ואנו אכן מקבלים זאת. נתבונן במשוואה ריבועית אחרת. נייחס ערכים ל-a, ל-b ול-c, ונציב ערכים אלה בנוסחה. נבחן את המספרים שמתחת לסימן השורש. נמצא בו 16 מינוס 16 שווה 0. נשלים את התהליך ונקבל את שני השורשים. 4 ועוד 0 חלקי 2, ו4 פחות 0 חלקי 2. כל אחד מהשורשים הוא אם כן 2. כשערכה של הדיסקרימיננטה 0, שני השורשים זהים זה לזה. במקרים מסוג זה אנו אומרים שלמשוואה יש אמנם שני שורשים, אך שניהם בעלי אותו ערך. כיצד נראה הגרף במקרה זה? זו פרבולה המשיקה לציר ה-x בנקודה אחת בלבד, 2. הדבר נשמע הגיוני שכן לו הייתה הפרבולה ממוקמת נמוך יותר במערכת הצירים, היא הייתה חותכת את צירי ה-x בשתי נקודות שונות. ולו הייתה הפרבולה ממוקמת גבוה יותר במערכת הצירים, היא לא הייתה נוגעת כלל בציר ה-x. בסקירתנו טיפלנו בין היתר במשוואות ריבועיות שהדיסקרימיננטה שלהן אינה ריבוע של מספר שלם. כך למשל, השורש הריבועי של 10 הוא 3.2 בקירוב. שורשי המשוואה הם איפה שורשים מקורבים. אך דבר לא הכין אותנו לאפשרות אחרת, שערכה של הדיסקרימיננטה יהיה קטן מ-0. מצב זה אפשרי במשוואות ריבועיות הנראות רגילות לגמרי, כמו למשל המשוואה שלפנינו. נציב את ערכי ה-a, b ו-c בנוסחה הריבועית. ואכן, הדיסקרימיננטה היא מינוס 4.
השאלה היא כיצד נוכל לחשב את שורשי המשוואה כשעלינו למצוא את השורש הריבועי של מספר שלילי. אין לנו ברירה אלא להמשיך בתהליך ולנסות ולרשום את שורשי המשוואה כביטויים פשוטים ככל האפשר. מתמטיקאים התחבטו בשאלת חישוב השורש הריבועי של מספר שלילי במשך מאות בשנים. רבים מהם סברו ששורש כזה אינו ניתן להגדרה. השורש הריבועי של מספר שלילי לא יהיה לעולם חיובי, שכן מכפלת מספר חיובי בעצמו תהיה חיובית תמיד. בה בעת השורש הריבועי של מספר שלילי לא יהיה לעולם שלילי, שכן מכפלת מספר שלילי בעצמו תהיה אף היא חיובית תמיד. העיסוק בשאלת חישוב השורש הריבועי של מספר שלילי מצריך בלי ספק חשיבה יצירתית. מתמטיקאים שעסקו בנושא הגיעו למסקנה כי הפתרון החמקמק שאחריו חיפשו אינו מספר ממשי. אך רק כאשר העלו בפעם הראשונה את רעיון המספרים המדומים כפתרונות אפשריים למגוון רחב של בעיות, הייתה התשובה בהישג ידם. הצעד הבא היה בניית מערכת לרישום מספרים אלה. אם ניקח לדוגמה את השורש הריבועי של -4, הרי שביטוי זה ניתן לרישום כמכפלת השורש הריבועי של +4 בשורש הריבועי של -1. השורש הריבועי של +4 ניתן לחישוב בקלות, כך שהגודל המדומה היחיד הנותר הוא השורש הריבועי של -1. לאחר מאות שנים של עיסוק בלתי נלאה בנושא, החליטו המתמטיקאים לשנות את השיטה. כך ויתרו על הניסיון לחשב את ערכו המספרי של השורש הריבועי של -1, ובמקום זאת הפכו אותו לסמל. לנוחות השימוש בערך זה בביטויים אלגבריים, הוחלט שסמלו יהיה האות האנגלית I. סמל קל לזכירה, שכן האות I מייצגת את המילה האנגלית imaginary, או בעברית מדומה. מספר שמכפלתו בעצמו שווה -1. כשאנו מחשבים את שורשיה של משוואה ריבועית ומגלים שהדיסקרימיננטה שלה קטנה מ-0, אנו יכולים להיעזר אפוא בסמל I כדי לפשט את שני השורשים. בבעיה שלפנינו, השורש הריבועי של -4 הוא 2i. ושני שורשי המשוואה הם -1 + i ו-1 - i. מאחר שבפתרון המשוואה מעורבים מספרים מדומים, למשוואה אין שורשים ממשיים. מכאן שלפונקציה המתאימה לא יהיו כל נקודות חיתוך עם ציר x. ופירוש הדבר הוא שהפרבולה אינה נוגעת בציר ה-x. עלינו לזכור ששורשי המשוואה מורכבים משני חלקים, חלק ממשי וחלק מדומה. וסכום של מספר ממשי ומספר מדומה נקרא מספר מרוכב. ובכן, נראה שמיצינו את הנושא. למדנו כל מה שאפשר ללמוד על משוואות ריבועיות. מעניין מה יהיה האתגר הבא שלנו. אני חושבת שהאתגר האמיתי שלנו יהיה יישום כל הידע שרכשנו בנושא המשוואות הריבועיות. כן, וכנראה גם המשימה המעניינת ביותר, שעימה יהיה עלינו להתמודד.